ערב טוב חברים, יום ראשון היום, 22 לאוגוסט. בואו נראה מה יש לנו לשבוע הקרוב. קודם כל פייזר, מודרנה, חיסונים וכמובן חביבת הקהל AMC. אז בואו נתחיל, אל תשכחו, לא פייננשל אדוויזר, לייק, שייר וסאבסקרייב מאוד יעזור לוידאוים ולאלגוריתמים של יוטיוב. אז זאת הבקשה היחידה שיש לי אליכם, ובואו נתחיל. ואם אנחנו מסתכלים על פייזר, פייזר אמורה לקבל את האישור הסופי שלה של ה-FDA. אם אתם זוכרים, בתחילת הקורונה, פייזר לא קיבלו אישור, הם קיבלו אישור אמרג'נסי. עכשיו השבוע הם אמורים לקבל אישור של ה-FDA, אישור מלא לתת גם את הבוסטר. פייזר מבחינת טכניקל אנליסיס, היא סיימה ביום שישי ב-48.72, איך שיצאו החדשות שהיא אמורה לקבל השבוע, הם עלו בסוף, אחרי המרקט, אחרי שנסגר השוק, הם עלו למעלה. אתם רואים שה-RSI יחסית גבוה, ה-MACD עוד מעט שובר למטה. אני הייתי מחכה לפייזר, לראות מה קורה מחר בבוקר, לפני תחילת המסחר, הייתי מחכה לה באזורי ה-50. 49, זה התמיכה שלה. ההתנגדות שלה 50-96, ואם אנחנו מסתכלים עליה למשך שנה שלמה, הרבה בזמן הקורונה היא לא עשתה, היא קצת עלתה, ובזה היא סיימה. יש להם עוד הרבה מאוד מוצרים אחרים, והם לא מתבססים רק על החיסונים של הקורונה. אתם רואים גם שהיא בעלייה, הייתי מחכה שהיא תרד קצת לאזורים האלה, או אם אני מתעסקת איתה בדיי טריידינג, אז גם הייתי מחכה לה שתרד, קודם כל שאני אראה שהיא יורדת לסביבות ה-49, הייתי קונה אותה 49.80 בתמיכה שלה. כאן, באזורי התמיכה, כאן הייתי מחכה לה אם הייתי עושה דיי טריידינג, ומחכה שהיא תעלה לגבוה שלה ויורדת. אם זה לטווח ממושך, או להחלטה של ה-FDA, הייתי מחכה גם כן לאותם אזורים, לחכות לראות מה קורה איתה, ואז נכנסת ועולה איתה לגבוה. מי יודע, אולי תעלה יותר מזה, אני לא יודעת. מודרנה לעומת זה, מתחילה לספק את החיסונים. מודרנה יש לה, הריטיילרים גם אוהבים אותה בזמן הקורונה, אותו דבר, אתם רואים שיש לה פה תמיכה, הייתה פה כמה פעמים, באזורי ה-194, 1, 2, 3 פעמים נגעה ולא הצליחה לעבור, וסוף סוף היא פרצה בתחילת יוני השנה, והיא עלתה. עכשיו התמיכה שלה היא באזורי ה-318, שזה ה-Simple Moving Average של ה-50 יום ממוצע של ה-50 יום האחרונים, באזורי ה-320. בואו נראה ביום שישי, סיימה ב-382.98, ואחרי המסחר עוד עלתה ל-388.01. יהיה מאוד מעניין לראות מה היא עושה מחר. בעוד פעם, לדיי טריידינג הייתי מחכה לה באזורי ה-300 ב-VWAP, באזורי ה-380, 384, עולה איתה בשביל הקצר, ויוצאת, לא להתאפס יותר מדי. היא פה ב-497, היא כבר הגיעה וירדה חזרה ל-378, אז הייתי מאוד רוצה לראות אותה, אם אני לוקחת אותה ללונג, עוברת את ה-413, אתם רואים את הנר הזה, 413, ומפה 412.5, הייתי רצה איתה למעלה. עוד פעם, המגדי נשמע טוב, כי הוא באדומים כרגע, אז הוא יכול רק להסתובב ולעלות. ה-RSI פחות או יותר ב-59, בין 70 ל-30. זה 70, כש-70 זה חזק ו-30 זה חלש, oversold ו-overbought. אז המניה כרגע היא לא מניה בהזדמנות, במחיר הזדמנות. אם הייתה יורדת מתחת ל-30 הייתי יותר מתלהבת, שהיא תהיה לנו מניה בהזדמנות, אבל לא נראה לי שתגיע לאזורי ה-200 בקרוב. אז אולי תגיע לאזורי ה-318, ואז יש לה פוטנציאל לעלות ל-497. הייתי מאוד רוצה לראות את המגדי מתהפך, ואז הייתי נכנסת אליה. ואם אנחנו מסתכלים עליה בטווח יותר קצר, אנחנו רואים שה-RSI כבר חם, 64, ניתן לה קצת להירגע מחר, ואז אני אולי אכנס ואני אעלה איתה למעלה, אבל זה נראה מה קורה. AMC חביבת הקהל שלנו, ביום שישי סגרה ב-34.41. ואחרי המסחר הוסיפה עוד סנט,
34, 42, כשהגבוה שלה פה במהלך היום היה 34, 60. AMC, אתם יודעים, זה AMC. יש לנו את מלווין קפיטל של גיימסטופ, שפשט את הרגל, הפסיד המון כספים, וסיטאדל עכשיו הולכים ורוצים את הכספים שלהם שהם נתנו בזמנו למלווין קפיטל, הם רוצים עכשיו חזרה כדי לחסות את הפוזיציות של AMC. יש לנו עוד משהו מאוד מעניין. ברגע שאנחנו מחזיקים מניה, מעל שנה, הרווחנו, הפסדנו, בוא נגיד שיש לנו רווח למניה, אבל זה מעבר לשנה, אנחנו משלמים פחות מיסים על הרווח שלנו. IRS מאוד אוהב מיסים, ואם אנחנו נחזיק פחות משנה, ויהיה לנו הרבה רווח, הם ייקחו יותר מיסים מאשר אם נחזיק מעל שנה. אז במצב של AMC, לפי דעתי, אם רוצים להריץ אותה הרבה יותר מהר, אנחנו לא נחזיק אותה עוד הרבה זמן, אלא לפי דעתי, עוד פעם, דעתי בלבד, גם בגלל שסיטאדל מנסים להלוות כספים עם מלווין קפיטל, שאין יותר כספים שם, והם התחילו למכור מניות גדולות, התחילו למכור את אמזון, את גוגל, את פייסבוק, כדי לחסות את הסינתטיק שיירס, שהם לקחו על AMC כדי לעשות שורט, אנחנו לפי דעתי נראה הרבה יותר מהר את הסקוויז מגיע, מאשר שנחכה איתו עוד הרבה זמן. אז בואו נחכה למחר ונראה מה יהיה. בינתיים זהו להיום, לפי דעתי. AMC מחר מתחילה בעליות, יום שני אנחנו מתחילים בעליות, ויכול להיות שבצהריים אנחנו נרד. אבל כאן, אם אתם רואים, ביומי, בדיילי, אנחנו מתחילים בעלייה. אז הייתי מאוד שמחה לראות שאנחנו לכיוון ה-38, 40, 42 וחצי. אז יאללה חברים, שיהיה לנו בהצלחה מחר במסחר, וערב טוב.